כשאתה פותח סוללה ואומר, ביטקתי את הבתולה, לסוללה קוראים בתולה בצבא. זה ככה. כאילו, נער בן 18, אפילו אם הוא לא קיים יחסי מין, כאילו, זה, כל הדברים מתחילים כזה להתערבב לו. זה המון מסרים נורא ברורים. אחת ההשפעות שיש לשירות הקרבי על גברים היא תחושת הכוח שיש להם בידיים, המתבטאת בעיקר בנשיאת נשק. ערן וכפיר ששירתו ביחידות קרביות, שוחחו איתי על אותן תחושות וחוויות. כל העניין הזה של נשק בידיים של בן אדם. נשק, אם יש בידיים נשק ביד, מתישהו עלול, לפעמים הוא צריך לראות. יש אימה נורא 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 גדולה בלהיות במקום שבו יש לך מנדט להרוג ולהיהרג. כאילו, פאק, יכולתי להרוג מישהו. ומי יודע, אולי דברים שאמרתי גם גרמו לאנשים למות. אמרתי את זה, כאילו, אין מה לעשות. וגם חייל שעומד במחסום עם, כאילו, עם נשק, ועוברים לו מול העיניים כל היום אנשים, באיזשהו מקום בתת מודע הוא יודע שהוא זה שהחליט לתת להם לחיות. הוא יכול לפתוח נצרה ולהוריד מישהו, הוא לא עושה את זה. אף אחד לא רוצה לעשות את זה וזה וזה, אבל באיזשהו מקום זה נותן לך איזו תחושה שאתה מחליט מי לחיים, מי למוות. בתחושת הקול שלי, אני רואה הרבה חוסר כבוד לבני אדם, פשוט ככה אני אומר. כאילו, פשוט ביחסים אישיים, ואני חושב שזה קשור הרבה, כן, לתחושה שיש, היה לך המון כוח בידיים עד לא מזמן, המון המון. זה משאיר איזו שכבה שם. גברים עוסקים בתפקידי לחימה וכיבוש כדבר נורמטיבי בחיים שלהם, עוסקים בדברים שמסכנים את החיים שלהם ובוודאי מסכנים חיים של אחרים, עוסקים בתפקידים של דיכוי, כולל מעצרים, להיכנס למשפחות באמצע הלילה, עם מכות, הפעלת כוח אלים כלפי אוכלוסייה אזרחית, או שיטור, או איום באלימות כלפי אוכלוסייה אזרחית, מייצר, אני חושבת, איזשהו דפוס של אלימות כנורמטיבית. ואני חושבת שזה כן השלכה של השירות הצבאי ושל התפתחות של גבריות לוחמת כאידיאל. וכל החיילים, וגם כל החיילות, הם סוכני אלימות ברמה זאת או אחרת, ברמה מאוד, מאוד מיידית או ברמה מאוד מאוד עקיפה ומרוחקת, והם גם קורבנות של אלימות. מחקרים רבים מצביעים על כך שאפליה כלפי נשים והתייחסות להם באופן מיני ומבזה הם חלק מרכזי מהתרבות הארגונית של הצבא. וכשהצבא מהווה מרכיב כה משמעותי במדינה, וכשרוב הגברים עדיין לוקחים בו חלק, אי אפשר להימנע מחלחול תרבות לקויה זו לרבדים רבים בחברה. הצבא הישראלי זה תרבות שמלמדת איך להטריד מינית. היא לא רק מטרידה מינית, היא מלמדת מדור לדור איך להטריד ולהטריד מאוד. התרבות היא תרבות מטרידה מינית, וזה קשור לאלימות הגברית. יש, אני חושב, תחושה שקורית להרבה גברים צעירים. לא יודע לכולם. אני חושב שאני חשתי את זה בשלבים מסוימים בחיים שלי, של entitlement, של מגיע לי. אני חושב שהסנס אוף entitlement הזה, שהוא מתווסף לאיזושהי אגרסיביות שכן מעודדים אותה בתפקידים מסוימים בצבא. הצבא הוא מערכת נורא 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 רצינית של יחסי כוחות. וכשיש יחסי כוחות, תמיד תהיה אווירה מאוד מסיבית בעיניי, של הטרדות מיניות ושל תקיפות מיניות. קצין, הבכיר, שבכלל לא מהאזור, שנכנס אל החמל ואומר למפקד החמל, לקצין האגם, ואומר לו, זה כוסי את החייליות שלך. זה לא מופנה אליהן, לכאורה. הן שמה, זה הדיבור. ואני מגדיר את זה, כן, כהטרדה מינית מבחינתי, כאילו זה לא, אני גם החוק מגדיר את זה, כן? היום בדיעבד אני יודע שחלק מהשפה שבה השתמשתי, שיושבים מדברים עם החבר'ה, הייתה שפה שהיום הייתי נמנע ממנה. גם היא לא הופנתה כלפי אף אחד וכלפי אף אחת כללית. לשפה יש המון כוח. כשהשפה הצבאית מלאה בטרמינולוגיה סקסיסטית ופוגענית כלפי נשים, נשמעים יחסי כוחות מגדריים מאוד ברורים. כך נוצרת תרבות שמעניקה לגיטימציה לאלימות מינית כלפי נשים. לא פעם מדובר בהתנהלות מלמעלה, של המפקדים. למי שהשתתפו בתדריכים צבאיים, זכורים בוודאי יעדים שיש לכבוש בכל תרגיל. לכולם שמות של נשים.
אם היית עכשיו נוחת לתדריך שלי לחיילים, רגע לפני שאנחנו יוצאים לתרגיל או משימה, טוב, הכוח הראשון כובש את מיכל, הכוח השני כובש את הדס 1 וממשיך להדס 2, הכוח השלישי מאגף משמאל וכובש את מלכה 3. כל הדברים האלה מחוברים לגמרי, אני באמת, כאילו נער בן 18, אפילו אם הוא לא קיים יחסי מין, כאילו, זה, כל הדברים מתחילים כזה מתערבב לו. זה המון מסרים נורא ברורים. זה גבריות שיש לה מחירים גבוהים לחברה באופן כללי וגם לגברים עצמם. כל עוד היא משרתת אינטרסים לאומיים, אז קשה להסתכל על המחירים הנורא גבוהים, אלא מסתכלים רק על הכוח, גם הכוח שבשירות הקרבי וגם מה שזה נותן למדינה, ולא מסתכלים על ה... או לא מסתכלים מספיק ולא מתמודדים עם הצד האפל של זה. ויש לזה גם צד אפל. לא רק, אבל גם צד אפל.